סיימנו עם הסגל. בואו נראה מה יש בחדשות. ועכשיו פרסום ראשון. גיא לוזון ניסה אומנם לשמור את הקלפים קרוב לחזה, אבל לידינו הגיע סגל הנבחרת לאולימפיאדה. ובכן, כאן בברי, 300 מטר מהשכונה החדשה שתיבנה. אז המורה לתנ"ך בגבעתי. אנחנו מצפים ממך, עמרי גנדלמן, שתביא לכאן מדליה. עורכת הדין היא קמבצית, עושה משמרות באוגדה. אחיה איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהל את הסניף הקשוחה של הבנק סמג"ד ביהודה ושומרון. דוידה, אני מקווה שאת הדרך לפריז, אתה יודע גם בלי ה-GPS, אה? והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה. הוא לוחם הנדסה, מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה. מדמון, עם השפיץ של הנעל. היציע, המקום שתומר הכי אהב להיות בו. יאללה, יאללה, תורג'מן, בטוחה שתיתן את הכל גם בשבילו. שון, רק זהירות עם הכרטיסים הצהובים, אה? מוכן להציל את העולם. למען כל הפצועים והמשתקמים במרכז הרפואי שיבא. אליאסי, תעשו את העבודה. אז אולי, אני מקווה שלך יש רגל ימין. יש את הנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום, ליד ניר. דניאל, אומנם אתה זה שעומד בשער, אבל תזכור, כולנו כאן מאחוריך, גם מכאן וגם מלמעלה. בעוצבת הגליל כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדית, עידו שחר, יש פה חשמלאי שהוא תביאו מדליה בשביל כל כפר עזה. אילי פיינגולד, תנו את הלב על המגרש ותדעו שאתם, הנבחרת האולימפית, זו ההסברה הטובה ביותר לעולם. בנג'אח, אל ישראל. אור ישראלו, תרגש אותנו, אנחנו ערוכים. סתיו למקין, שמעתי שאתה נוסע לפריז, אם אתה צריך איזה טרמפ או משהו, תעדכן אותי, אה? יש לך אמנות, שיהיה בהצלחה. עדי, המדליה עליך, העוגיות עליי. למקין מוסר לעבדה, עבדה בועט. Es súper talentoso, es increíble. Les presento a Roy Revivo. Nos vemos en la final, Roy. נועם בן ארוש, אני מקווה ומאחלת שאני ונעמה נצפה בך יחד במשחקים האולימפיים. עדכון אחרון שהגיע אלינו עינה ופרדה, אוסקר גלוך, מטורף. בהצלחה חברים, יש לנו עם ששווה מדליה. וואלה, זה עם ששווה מדליה. לכל אחד תמיד מסתדר חייל, מוכן להציל את העולם.